כשהתורה מתארת את ארון הברית, ועשו ארון עצי שיטים, ואני מדלג, ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך. מה פירוש הפסוק הזה? אל תוך הארון תשים את לוחות הברית, את העדות אשר אתן אליך. אחר כך יש את הכפורת, זה המכסה של הארון, עליה יצוקים שני הקרובים, ואז בסוף, ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. נכון. הפסוק הזה הוא נכפל, כי למעלה כתוב, בפסוק, בפסוק תזיין, ונתת אל הארון את העדות אשר אתן אליך, ואצלנו, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. למה זה נכתב פעמיים? רש"י כותב, באמת לא ידעתי למה זה נכפל, והתירוץ של רש"י הוא ללמד שאסור לשים את הכפורת לפני שהלוחות בפנים. אתם הבנתם מה רש"י אמר? כי זה לא ייתכן. כאילו, מה הוא אומר? אל תסגור את הארון לפני שאתה מכניס את הלוחות, ורק אחרי זה תכניס את הלוחות. נו, ודאי, אי אפשר לעשות נס כזה שתכניס את הלוחות לפני. אלא מה, אז מה האיסור? לפי מה שאתה מסביר, אז מה אתם מסבירים? שהאיסור הוא לעשות ארון ריק. מה אכפת? למה זה כזה נורא? אז אני סגרתי, ואחרי זה כשאני ארצה, אז אני אפתח, אני אכניס ונסגור. למה זה כזה נורא בינתיים לשים את המכסה על הארון? אורים בלי התורה אין להם משמעות. אז יש... מה, מה? אורים בלי התורה אין לו משמעות. בסדר, אז אין לו. אז זה לא יהיה משמעות. זה דברים בלי משמעות בחיים. אז האמת היא שיש מהאחרונים שרצו להסביר מה שאתה אומר, שארון הברית הוא מזהב. הוא מרשים, והוא יפה, והוא מקבל כבוד. אבל זה בתנאי שהוא רק כלי שמבטא את הלוחות העדות שיש לי בפנים. אבל אם זה ריק, אם אין בפנים תורה, לפעמים אתה פוגש אנשים כאלה שאין בתוכם תורה, אבל הרבה הדר וכבוד וזה. אם היינו מסנגדים, היינו רואים בנים של אדמורים. לא כולם חביבה, כן? הוא צאצא של איזה אדמור, מה הוא? הוא צאצא. כן. רואים שהחלק הכי, איחוס זה כמו גזר. החלק הכי חשוב קבור באדמה. אבל גם אצלנו זה ככה, בני אברהם, יצחק ויעקב, גם כולנו ככה. אבל זה לא חייב להיות בחסידים. כמובן, כולם מבינים את זה. יש לפעמים אנשים שהם מסתובבים יפה, ולבושים יפה, ונורא מרשים. לפעמים מתגנב לך איזו מחשבה לראות, אתה יודע מה, האדם הזה יודע לתת שואו יפה. הוא גם למד איזה שניים, שלושה וורטים. בסדר, הוא מייצג את התורה בכבוד. יש כאלה אפילו שלי מדי פעם, הוא אולי נעשה אותו איזה רב ראשי או משהו. ואתה אומר, זה אסור. זה אסור. אסור לשים ארון ברית שאין בתוך הלוחות. זה הסבר אחד. אבל המשך חוכמה והרשש, הם מביאים תירוץ נוסף. שניהם מתכוונים לאותו תירוץ. כנראה הם לא הכירו את האנשים הריקים האלה שרק עושים שואו. אז הם מסבירים דבר אחר, מאוד יפה. כתוב שיושיהו ברגע שהוא שמע שעומדת להיות גלות והמקדש יחרב, אז הוא גנז את ארון הברית. למה הוא לא גנז את המנורה? למה הוא לא גנז את כל הכלים? לא גנז את ארון הברית. מכיוון שכל הכלים אפשר לעשות אחרי זה כלים אחרים. אם חלילה הם יגלו, בסדר, נחזור לארץ ישראל, נבנה את המקדש, נייצר את הכלים מחדש. אבל לוחות הברית אי אפשר לייצר מחדש. אז לא הייתה ברירה אלא לגנוז את הארון. והנה, התורה מצווה אותנו. זה נכון למקדש הכין הארון באמת? לא. מה הסיבה הזו? לא יודע. שכאילו אין... אולי כן כסף, אולי כי בן קורגנו זה יוציא אותו. אבל הסיבה האמיתית היא מה שאנחנו נגיד עכשיו. אחרי יושיהו ובכל בית שני לא היה ארון. לא היה ארון, ממילא שצריך להקטיר את הקטורת, כתוב שצריך לשים את זה בין הבדים ואין בדים, שמו את זה על אבן, מקום שם היה אמור להיות. אבל למה? בסדר, אין לוחות ברית. בית שני, לא מצאו את הארון הגנוז. בסדר, אז תבנה ארון בלי לוחות הברית. מה שאתה יכול לעשות, תעשה. אומר המשך חוכמה ואומר הרשע, זה בגלל הפסוק הזה. מכיוון שהתורה כפלה והזהירה שאתה עושה, שם את הכפורת רק על הלוחות,
משמע שבתקופה שלא יהיה לוחות, אתה לא יכול לשים ארון. אתה לא יכול לעשות ארון. ולכן התורה אמרה, אל תעשה את זה. אל תיכנס לדבר הזה. כלומר, מציאות של ארון ברית בלי תורה, זה לא יכול להיות. איך בנוי ארון הברית? אז התורה פה אומרת לנו, ועשית ארון עצי שיטים. הארון בעצם עשוי מעצי שיטים. וציפית אותו זהב מבית ומחוץ. אז רש"י מסביר יפה שיש, אני יפה, לא נותן ציור, להבנה שלנו, יש שלוש ארונות. הארון הפנימי, תיבה פנימית מזהב, תיבה חיצונית מזהב, ותיבה אמצעית מעצי שיטים. מה שאני שואל אתכם, ממה הארון עשוי? מזהב ובאמצע שיטים, או משיטים ומסביב, מבפנים ומבחוץ זהב. ופירה שערים חייקר זה העץ. כל הנראות שלו. אני שואל אתכם, מה, הרי כשאתה מסתכל על הארון, אתה רואה רק זהב. מבפנים ומבחוץ רואה רק זהב. רק אתה יודע שכשבנו אותו בפנים היה עץ. אבל איך התורה מתייחס לזה? ועשית הארון, עצי שיטים. ותצפה אותו זהב מבפנים ומבחוץ. זה בדיוק כמו היחס לדבר שלו לתוכו. למה לומר את זה ככה? אז התורה, לכאורה, אומרת שהארון עשוי מעצי שיטים. אבל הפשט הוא שהוא עשוי מזהב ובאמצע יש עצי שיטים. אבל זה באמת המהות של הארון. מה אתה הזכרת בשם הרש"י? לא מכיר את הרש"י, מה הוא אומר? הרש"י אומר שהעיקר של הארון זה העץ. המיוחד בעץ זה שיש לו יכולת להסתעף ולגדל שורשים, אלא לגדל ענפים חדשים משלו. אבל העץ יכול גם כן ללכת לכיוונים לא נכונים. ולכן בא הזהב שהוא קבוע והוא קשיח, שהוא נותן את התחומים, תוחם את זה מבפנים ומבחוץ, כדי לדעת את עכשיו, הגבולות. עכשיו, לפי הרעיון הזה, טוב, אז זה מאוד, טוב, כי אוקיי, בסדר. אז אני אגיד רעיון דומה. שמעתי מרב שבתאי רפפורט הסבר מאוד מעניין לדבר הזה. ארון הברית הוא עשוי משני חלקים בעצם. החלק הראשון זה לוחות הברית, שזה התורה. לוחות הברית חקוקים באבן. פירושו של דבר, זאת התורה לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת. אין שום מגע של שינוי בתורה. וזה אולי כנגד התורה שבכתב, שזה חקוק ויציב ולא משתנה. יש את ארון הברית. ארון הברית זה יכול להיות שני דברים, או שזה התורה שבעל פה, שהיא כל הזמן דינמית ומתחדשת, או שזה הדרך לבטא את הרעיונות של התורה כלפי חוץ. כי מה ארון הברית בעצם עושה? אנשים לא רואים את לוחות הברית. הם רק דרך הראייה של הארון תופסים את כבוד התורה שנמצאת בפנים. הדרך לבטא את התורה, הדרך ללמד את הרעיונות של התורה, זה ודאי דבר שהוא דינמי, הוא משתנה. לכן הארון הוא עצי שיטים. עץ הוא דבר מתפתח, עץ הוא דבר שגדל, עץ הוא לא דבר סטטי. אפילו עץ שגדעת אותו, הוא מתרחב ומתכווץ בקור וחום. אבל המהות שלו באמת זה שהוא מחובר והוא חי, אז הוא כל הזמן מוסיף ומתפתח ומשתנה. התורה היא יציבה, היא לא משתנית. הדרך לבטא את התורה, לא הרי שיעור שנאמר בה' אלפים תשעין עין ח' לד' אלפים תשעין עין ח'. זו אותה תורה, אבל הדרך לבטא אותה היא דרך שונה. ולכן זה כתוב פה. דבר אחרון שאני רוצה להזכיר פה, וזה לגבי הקרובים. התורה מצווה אותנו לעשות שני קרובים על הכפורת. בסוף פרשת יתרו כתוב כך. ויאמר אדוני אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. לא תעשו ניתי. כלומר, אין עוד מבלעדי. ולכן, אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. כבר שואלים כולם, מה זה אלוהי כסף ואלוהי זהב? ואלוהי עץ מותר? אלוהי יהלומים מותר? מה זה הנקודה? אז חז"ל ורש"י מביא את זה מיד על המקום, אומרים כך. אלוהי כסף, אם את הקרובים אתה תעשה מכסף ולא מזהב, זה עבודה זרה. ואלוהי זהב, אם במקום שני קרובים תעשה ארבעה קרובים, או שלושה או יותר, אז זה נקרא עבודה זרה של אלוהי זהב. נמצא שמה שהתורה התירה לעשות קרובים, זה רק שניים. טוב, זה הגיוני, רק שניים. אבל אלוהי כסף זה חידוש עצום.
מנורת הזהב צריכה להיות מזהב. מה קורה אם אין כסף לעשות את זה מזהב? אז עושים מכסף, עושים מנחושת, עושים מבדיל. אם אי אפשר, אז אי אפשר. כל הכלים, אם אי אפשר לעשות אותם מזהב, עושים אותם מכסף. אבל ארון הברית, אם תעשה את הקרובים מכסף, זו עבודה זרה. בא רבי צדקה ואומר חידוש עצום. הוא אומר, הקרובים זה הילדים שהם נמצאים על ארון הברית. החינוך של הילדים חייב להיות זהב. ואם אתה אומר, תשמע, לא נורא, נתפשר קצת, סוף סוף גם כסף זה יפה. חינוך קצת פחות דתי, קצת פחות מוקפד, קצת פחות מושקע. טוב, אז זה עבודה זרה. אומר לך, גדול ברור, את זה אני לא מקבל. כשאתה מחנך את הילד שלך, אתה צריך לחנך אותו חינוך של זהב. עכשיו, זה יכול להיות במובן של איזה מוסד אתה שולח אותו. אבל זה יכול להיות גם במובן של איזה חינוך אתה נותן לו. אתה בוער, אתה אש, אז אתה יכול להעביר לו משהו מהבערה שלך. אבל אם אתה אומר, שמע, תפילה זה חשוב, יום כן, יום לא, אז אתה לא נותן לו חינוך של זהב. וזה כבר בעייתי מאוד. כי אצל ילדים זה נטבע. הקרובים, אך ורק מזהב. החינוך של הילדים חייב להיות זהב טהור. טוב, שנזכה בעזרת השם. אמן.